אדוני יושב-הראש. בבקשה, גברתי. פעם ראשונה עם משקפי קריאה. אני, אוי, אבל אז אני לא רואה, חדש לי. מנכ"ל משרד הבריאות אין לו מושג, הוא כולו פרופסור. מה, הוא פרופסור לרפואה, הוא לא למד כלכלה. למד. אז אתה לא, אתה שכחת. לך אכפת כל כך מהליבה, נכון? שהנוער שלנו חלילה וחס לא יהיה בור, אני מבין אותה. ליבה אמרת? גם ריבה וגם ליבה. היום... זה לא מילה, זה מילה רע, אני יודע. היום היה יום השפה העברית. לא, תאמין לי שאנחנו מעל השפה. חבר כנסת ליצמן, מש מוג'וד, מירב מיכאלי, מוג'ודי אבל לא רוצה לדבר. חבר כנסת נסים זאב, תפדל. אין סיכוי אם נסים זאב יגיד לא, זה כמו החצד את הסתיו, זה הבשורה למשיח. זה קץ הדמוקרטיה. אז אתה תצטרך להקשיב לי, אבל היות ואנחנו חברים, אז יכול להיות שאני צריך לצעוק אחד על השני, אבל נשתדל לא לעשות את זה. זו גם הקבוצה שאני אוהד אותה, אוהב אותה ומתלהב ממנה, הפועל תל אביב. אני מתנצל על השבוע שעבר. ההתנצלות לא מתקבלת במקרה הזה. תכננו שזה יהיה 2 לביתר ו2 להפועל, יצא לא, כן, יצא אני, חלוקה לא צודקת. ההתנצלות לא מתקבלת במקרה הזה. אוקיי. ואני שמח שאני באיזושהי הסכמה גם עם זהבה גלאון, עם חברת הכנסת זהבה גלאון. זה כבר ראוי להודעה לעיתונות, כן. איזה שיר של אריק איינשטיין אתה אוהב? אני ואתה נשנה את העולם, חבר הכנסת כבל. תודה רבה. בעיקר כשזה אתה ואני. השרה לימור לבנת, אני גם אוהב שירים סורים. סבח פחרי לבנת. זה הזמן הסורי הכי טוב. יחד עם בית הספר שהוא קצת עכשיו, אני מבינה. אחרי ששרדתם כל כך יפה את שהיא הייתה לה... נכון. הצלחתם לעבור את השעות ביחד. אני ולימור לבנת לא נשנה את העולם. תודה רבה. עד כאן פינת הצחוק.